ערב טוב. נדבר כמה עניינים פרשת וירא. ככלל, הפרשות הללו של התורה שמספרות לנו על אברהם אבינו, הן בעצם מספרות לנו את כור ההיתוך של עם ישראל. איך נוצר עם? איך יוצרים עם? אנחנו נולדנו לתוך עם ישראל, אנחנו יהודים, ודנים פה מי הוא יהודי, מי הוא לא יהודי. איך יוצרים יהודי? איך יוצרים עם ישראל? כשבן אדם פותח עסק, חברת הייטק, אז המחשבה הראשונה, בן אדם המציא פטנט, אבל אין לו מספיק כסף כדי לפתח את זה לבד, והוא מחפש שותפים. ואם אתה מחפש שותפים ומגיע משקיע, עם הכסף הוא מביא איתו גם כן אפשרות להחליט, להכתיב מהלכים. הרבה פעמים בן אדם מתחיל בנקודת A, כשהוא מתחיל, שיש לו רצון להתפתח לכיוון מסוים, ובסוף הוא מוצא את עצמו בנקודת C. או יותר רחוק. הוא לא מגיע, הוא לא התחיל לשם, הוא לא כיוון לשם, הוא לא רצה להגיע לשם, אבל המציאות הכריחה אותו להגיע לשם. זה בביזנס. באמונה, שצריך לשכנע בן אדם, תחשבו, העולם עובד אלילים, כולם פגנים מסביבם, מסביבו של אברהם אבינו, והוא משכנע אותם להאמין באל אחד. והם אומרים לו, תשמע, אנחנו מקובל עלינו, אבל לא הכל, אי אפשר לזנוח הכל. יש, אם נסתכל על האסלאם ועל הנצרות, יש בהם כל כך הרבה תערובת של שאר העמים, כל כך הרבה דפוסי התנהגות של פגניזם, של עבודה זרה, עבודת אלילים. בברזיל דוגמה, בריו דה ז'נרו, יש להם קרנבלים שהולכים לים וזורקים אוכל ומנחות לאלי הים, כי היו שם הילידים או הקושים שבאו לברזיל, הביאו איתם כל מיני אמונות מאפריקה, ולאט לאט זה השתרש. אפילו האינקוויזיציה לא יכלה לשלוט על זה, וזה הפך להיות מין דברים שאפילו הכנסייה בסופו של דבר אימצה אותם כדי לא להרחיק את הילידים מחיקה. כשאתה רוצה לבלוע עולם ומלואו ושכולם יאמינו ושאתה רוצה, אז אתה חייב להתגמש ולספוח אותם עם כל הדברים הנלווים אליהם. איך יוצרים עם ישראל טהור, זך, נקי, דבק באותה משימה, באותה מטרה, בלי לזוז ממנה כמלונימה? זה מה שעומד מול אברהם אבינו. זה הפחד פחדים שלו, של אברהם. זו הסיבה שהוא כל כך מבקש מאלוקים שייתן לו ילד, כדי להמשיך להפיץ את זה. זה הפחד שלו. ובסופו של דבר גם האלוק כישלון, כי הוא לא הצליח להנחיל את זה בצורה הטובה ביותר, שהרי בנו ישמעאל, הוא לא המשיך בדרך. והפחד הנוראי לאבד ילד, כי אתה רוצה בסופו של דבר להצנות את זה שהוא בן שלך, שהוא יורש, לא רק יורש את הכספים ואת ההון, אלא גם את האמונה שלך. ובסופו של דבר, הוא נפרד מהבן שלו ישמעאל. שרה מפרידה אותו מהבן שלו ישמעאל, שהוא קורא לו בנו, ושרה קוראת לו בן נעמה, הוא אפילו לא הבן שלך. והקדוש ברוך הוא מסכים עם שרה ואומר לו, בן נעמה, וגם את בן נעמה לגוי גדול עשים ממנו. אצל אברהם זה ויראה הדבר מאוד בעיני אברהם, על אודות בנו הוא הבן שלו. רבקה אימנו תעשה בחירה הרבה יותר קשה. אם שרה שכנעת את אברהם להרחיק את בן נעמה, אצל רבקה זה כבר להרחיק את הבן שלה השני, את התאום, שזה עוד יותר קשה. יוצרים פה עם. סתר בראשית הוא כור ההיתוך, הוא היצירה של עם ישראל כעם. הוא המקום שבו אנחנו מבינים מה זה נשמת ישראל, מי ימשיך הלאה,
מי ייקח את הלפיד של האמונה וימסור אותו לממשיך. זה הספר בראשית. איך אנחנו חושבים, מסתכלים על אברהם אבינו. אברהם אבינו חוץ מהמאמין הגדול בהי הידיעה. חוץ מבעל החסד הגדול, הוא היה חכם אדיר, חכם עצום, משום שהוא הנחיל את האמונה בצורה כזו שגם 210 שנות העבדות במצרים שעבוד, לא יכלו לאבד את הזהות היהודית שאותה הנחיל אברהם. עם ישראל בתחילת היותו לעם, היה יותר בגלות ובשעבוד מאשר בארץ ישראל. אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל בן 75. מת בגיל 175. יעקב אבינו בן 13 במותו של אברהם אבינו. הוא יוצא לבית לבן, אחרי זה הוא חוזר קרוב לגיל 100 לארץ ישראל. הוא נשאר פה בארץ ישראל 22 שנה, והוא יורד לגלות. זאת אומרת, עם ישראל בארץ ישראל בסך הכל, כן? 100 שנה, 110 שנה, 120 שנה, אולי קצת יותר, סליחה, אולי נגיד 180, צחק, 200 שנה נגיד, בסדר? כל הסיפור. נמצאים במצרים יותר זמן, 210 שנות שעבוד. 210 שנות שעבוד. קשות. 40 שנה. הנה הנחה קיבלנו. לא, 210 זה היה במקום 400, כן? אחרי הנחה. 40 שנה במדבר, וחוזרים לארץ ישראל, יהודים. עם כל מה שיהדות אומרת, אז אברהם אבינו, הוא היה חכם אדיר, משום שהאסטרטגיה, משום שכל מפעל וכל חנות וכל בית עסק בעולם לא היה מחזיק לפי הקווים של המייסד. ולכן מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב לקרוא את ספר בראשית נכון. לא סתם הרמב"ן קורא לו ספר האמונה, יסוד האמונה. הפרשה שלנו מתחילה, עכשיו אני אומר, אנחנו שואלים מוסלמי, מה זה להיות מוסלמי? אז הוא אומר לך, זה להאמין באל אחד, ולהאמין שהנביא של השם, של האל, הוא מוחמד. נוצרי, מה זה האמונה, מה זה להיות נוצרי? להאמין בישו, בשילוש הקדוש, באל, רוח הקודש, כפי שהם קוראים לזה. כן. לשאול יהודי, מה זה להיות יהודי? מה זה להיות יהודי? אז יגיד להאמין בשם, סליחה, גם נוצרי ומוסלמי מאמינים בשם. אז מה זה להיות יהודי? אז אתה יכול להתווכח להגיד כן, הם לקחו מאיתנו. אבל האמת שלהיות יהודי זה להפיץ את אור השם בעולם, להפיץ את האמונה באל אחד בעולם, ההפצה. כשיהודי אומר, הפסוק המקודש ביותר אצל היהודים הוא שמע ישראל. אומרים אותו בברית מילה, ואומרים אותו גם כשאדם עוזב את העולם. נכון שיש פירושים למילה שמע ישראל זה הבן ישראל, אבל יש לו גם כן את הפשיטות. תשמע, היהודי העסוק בלהשמיע לאחר, השם אלוקנו, השם אחד. גם אם אתה אומר הבן, אם אתה מפרש למילה שמע כהבן, זה תמיד אמירה לאדם אחר, אמירה למישהו. רצון להסביר למישהו אחר. רצון להפיץ את האמונה באל אחד. רבות הדרכים להפיץ את האמונה באל אחד. אדם יכול להפיץ את האמונה באל דרך החסד, הוא יכול להפיץ אותה דרך חוכמה, דרך לימוד, דרך סיוע, דרך עזרה, דרך פילוסופיה. לא חסרות דרכים לאדם. כמו שאמר
לכל דרכיך דעיהו. כן? בכל מקום אתה יכול להודיע, להתחבר לשם, לחבר אנשים עם השם יתברך. לא חסרות דרכים לפני המקום. בכל מקום שבו אדם נמצא, עליו לחפש איך הוא יכול להאיר את אור השם בעולם. אברהם אבינו, חולה, בן 99, יום שלישי למילה. יום השלישי למילה זה היום הקשה ביותר. לפי ההלכה, תינוק שהיה לו צהבת, שדחו את ברית המילה שלו, שאי אפשר למול אותו ביום השמיני, אז דוחים. דוחים למתי? מיד שהתינוק מבריא, לא מחכים עם זה יותר מדי זמן. לא אומרים, עוד מעט יש חופש, אז נדחה את הברית מילה לחופש. לא, מלאים מיד, כן? מיד שהתינוק בריא. אבל אסור למול את אותו תינוק שנדחתה מילתו ביום חמישי. למה? אם תמול אותו ביום חמישי, היום השלישי למילה ייפול ביום שבת, וזה יום קשה עבור התינוק. לא רוצים שהתינוק יתייסר בשבת, ולא רוצים בעקיפין לגרום לאולי סיבוך רפואי שיגרום לנו לחלל שבת. אז תמול אותו רק אחר כך. אברהם אבינו נמצא בגיל 99, זאת ניתוח מסובך, זה לא פשוט. זה לנו כבר, יש לנו תקדים של ברית מילה, יודעים מה זה ברית מילה, אבל אברהם אבינו, אף אחד לא ידע מה זה עלול לגרום לו. עד כדי כך, שכשאברהם אבינו הלך להתייעץ עם החברים שלו, ענר, אשכול וממרא, ענר ואשכול אמרו לו, ענר אמר לו, עינוי נפש רע. ראשי תיבות ענר, אתה, זה סדיזם לפצוע את עצמך. זה שם לא טוב, ענר? ענר, לא כדאי. לא כדאי. יש לך ענר? לא לי, יש האחיין... שיוסיף לו עוד שם. כן. ענר. ממרא, אשכול מה אמר לו? אשכול אמר לאברהם, יש לך הרבה שונאים שהשתמשו בהזדמנות הזו להשמיץ אותך. ממרא אמר לאברהם אבינו, תזדרז ותעשה את רצון השם. ולכן הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו, איפה? בחלקו של ממרא. באלוני ממרא. אברהם אבינו מל את עצמו. יום השלישי למילתו, ואברהם אבינו מרגיש שהוא לא אפקטיבי. מרגיש תחושה של צער. הוא אומר לעצמו, אני היום לא יכול לעשות את העבודה שלי. יש אנשים שמאוד אוהבים לעבוד. יש אנשים שכשיש להם חופשת מחלה, הם לא הולכים לנוח, הם עובדים. יש אנשים שיש להם מחלת חופשה, כן? אבל, אבל אנשים לא מסוגלים, צריכים לעבוד. אברהם אבינו הוא מסוג האנשים שהוא לא רוצה לנוח לרגע. הוא תמיד רוצה לעבוד. ביום השלישי למילתו, הוא כבר לא יכול לסבול את הבדידות שנגזרה עליו עקב המצווה שהוא עשה, והוא יוצא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. הפירוש הפשוט, ראיתם אנשים מבוגרים בבתי אבות, וגם בבית חולים שצריכים להרגיש טוב, מוציאים את הבן אדם בשעת צהריים שיקבל שמש, ויטמינים לגוף. שירה גם אנשים. שירה אנשים. אברהם אבינו, יושב כחום היום, פתח האוהל. הוא לא יושב בשמש, הוא יושב בפתח האוהל. האוהל מצל עליו, כן? הוא יושב, והוא מקבל בצורה מבוקרת את קרני השמש. אבל יש לו צער גדול. אדם שרגיל כל ימיו לנתינה. מאוד קשה לו לקבל פתאום. עכשיו מטפלים בו. הוא לא מטפל באחרים, מאוד קשה לו. הרב דסלר אומר שמי שנפשו
נמצאת ונטועה בעולם של חסד, מאוד מאוד קשה לו לקבל טובה מאדם. זה לא גאווה, זה לא גאווה שהוא לא רוצה שיעזרו לו, זה בגלל שהשורש של נשמתו עסוק בנתינה, קשה לו לקבל. ומפה נובע המושג של הכרת הטוב, הוא לעולם לא ישכח את מה שעשית עבורו, כי תמיד הוא זוכר בכל רגע מה נתת לו. לעומתו הכפוי טובה, השורש שלו לקבל. ולכן תמיד מה שנתת לו הוא לא קיבל מספיק. הוא רוצה עוד. אז הוא לא זוכר מה שנתת לו. זה עניין לדבר עליו בפני עצמו. ואז השם יתברך שולח לאברהם אבינו שלושה אנשים ניצבים עליו. נדמו לו כעוברי אורח ערביים מן המדבר. הערביים שאני אומר זה לא ערבים של היום, שלא תפרשו את זה בקונוטציה לא נכונה. זה היה עם שהיה בחצי האי ערב, זה לא קשור לישמעאל, הרי הערביים האלה, ישמעאל עדיין קטן, לא התחתן, לא כלום. ערביים מגיעים מחצי האי ערב, אז באותו זמן הם היו שיא הפגנים שאפשר. אם עובדי האלילים באזור עוד היה להם איזה אלוה, שאתה יכול להבין שבן אדם יכול לטעות טעות כזו, נו, ניחא, יש כאלה שעבדו את הירח, את הים הגדול, את הגלים האדירים, אתה רואה כזו עוצמה, אתה אומר, תשמע, יש פה איזה אל הים, או אלת השמש, או אני יודע, מה זה, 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 זה דברים בטלים, אבל בכל זאת, זה לא הזוי. כמובן, אחרי התורה זה ודאי הזוי, כן, אני לא, אבל הם הדרגה הנמוכה ביותר של עובדי ידידים, הם משתחווים למה? לאבק שעל הרגליים שלהם. בן אדם לוקח את הרגליים שלו, תחשבו, חוזר מהדרך, לוקח את הרגל, יושב ישיבה מזרחית, מקפל את הרגל ככה, מכירים אותה לפה ונשק, נשק את החול שיש לו על ה... ומשתחווה. סוג הזה של האנשים עברו ליד אברהם אבינו, המאמין הגדול בשם, אותו אחד שכל ימיו זה הפצת שם האל בעולם. והוא רואה אותם. איך הוא מקבל אותם? אני מנסה להבין איך אפשר כזה דבר לעשות. איך זה בטבע. עכשיו תראו. וישא עיניו היער, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. ויער. עוד פעם, ויער. כתוב, וישא עיניו ויער. והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אחרי זה נאמר, עוד פעם ויער. כן. רש"י שאל את השאלה, למה חוזר על עצמו? איך היינו צריכים לומר, וישא אין הוויה, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, הוויה רץ לקראתם. מה זה הוויה השני? אומר הוויה, מה הוא ויר, ויר? שתי פעמים. הראשון, כמשמעו. ראה. השני הבין שהם עומדים ומסתכלים עליו, הם היו כנראה שמעו, חיפשו באינטרנט, המלצות, טיפים, באזור ממרא, איפה אפשר לאכול? אמרו להם, יש בן אדם שהוא נותן בחינם לאנשים אוכל. לחצו בווייז, הגיעו, והם רואים את אברהם שוכב ככה, כאוב. אז הם הלכו בהתחלה, כשראו אותו, נעמדו במקומם. אמרו לו, לא נעים, צעירים בני 30, זה אדם זקן, שוכב, כולו מפורק, יקום בגללנו. אז הם באו לחזור על עקבותיהם, אברהם אבינו קם, ויחוץ לקראתם. מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. כן, זה הפסוק. בגמרא, ובדברי רבותינו יש מחלוקת, בין התנאים, האם המילה הזאת, ויאמר אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, האם הכוונה לאלוקים, או לבני אדם, מה ההבדל, מה נפקא מינה? אתם יודעים שכשסופר כותב ספר תורה, בכל פעם שהוא מגיע לשם השם,
ליוד כרבגה, הוא לוקח את הקולמוס שלו, הוא עוצר, והוא אומר, הרני כותב לשם קדושת השם, ולשם קדושת ספר התורה. אם הוא לא אמר את זה, הספר התורה פסול. כל שם השם. צריך לעצור, גם במזוזה. הרני כותב לשם קדושת השם. חייב. עכשיו, לא רק זה, אם אדם כתב שם השם בספר תורה, והוא כתב אותו לא יפה, אותיות דבוקות, צריך לתקן אותו. אי אפשר לתקן. מותר לו למחוק? סופר שכתב ספר תורה, ויש לו בעיה בשם השם, הוא עשה אות לא יפה, גדולה, אהבה, ארוכה מדי, והוא רוצה למחוק, או שהוא כתב, התבלבל, כתב שם השם, מילה קודם לכן, כן? הוא רצה לכתוב, נגיד הוא רצה לכתוב, שמה ישראל, השם אלוקים, השם חדור, שמה השם ישראל, והוא רוצה לסדר. מה המהירות של הכתיבה הוא כתב? אי אפשר, זה פסול, איך עושים לתקן? אסור לנו לפי ההלכה למחוק שם השם. יש לקדוש ברוך הוא 10 שמות, אלוהים, צבאות, שדי, יש כמה שמות, כן? אסור למחוק את השמות הללו. מי שמוחק עובר בלב מן התורה לא תעשו כן לשם אלוהיך. מה עושים? יש מומחים גדולים שהם לוקחים סכין גילוח, והם לוקחים את הקלף, קולפים אותו, כן? קולפים אותו, חוצים אותו כביכול לשניים את העובי שלו, מורידים את האות, את המילה בשני מותה, וכותבים תחתיה. עם קולמוס יותר דק, כי הכתב מתפשט יותר, הוא פחות יפה כמובן, אבל כך עושים. פה, אם הסופר כתב ויאמר, אדוני, אם אינה מצאתי לכם בעיניך, נחלקו רבותינו, האם השם הזה הכוונה לאלוקים, או הכוונה לאנשים? הרי פה, עם מי אברהם אבינו מדבר? עם 3 אנשים. שהם ניצבים עליו. אבל הוא אומר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אני צריך לומר, אם נא מצאתי חן בעיניכם, אני מתכוון, אדוני, אדונים שלי, אתם, כמו שאדם אומר, גבירותיי ורבותיי, אז הוא אומר, אדוני, האדונים שלי. אז למה אתה אומר, אם נא מצאתי חן בעיניך בלשון יחיד, אם נא מצאתי חן בעיניכם? עכשיו רבים, אתה מדבר עם 3 אנשים. אומר לנו רש"י, שהוא דיבר עם החשוב שבהם, אמר, אדוני, עצרו, כמו שאני אומר, גבירותיי ורבותיי, רגע, ואז הוא מתקרב לאמצעי, בבקשה, תגיד לחברים שלך, תבואו אליי, תשבו, כן? זה פירוש ראשון, ולפי זה, השם הזה הוא שם חול. אם הסופר טעה בו, הוא יכול למחוק אותו, הוא לא חייב לומר, הרי אני כותב לשם קדושת השם, כן? אבל פירוש שני שמביא לנו רש"י, שהשם הזה הוא שם קדוש, הוא שם של אלוקים. כתוב שהקדוש ברוך הוא וירא אליו השם, כן? הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו, ופתאום באמצע כשהוא מדבר עם השם, הוא רואה 3 בדואים, הוא אומר, השם, חכה. והוא אומר, אדוני, אלוקים, אם לא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעליו, תן לי לרוץ לכבד את האנשים האלה. מכאן אמרו חכמים, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. אישה מכינה בבית שלה ארוחת שבת בצהריים, יש אורחים. מגיעים אורחים מהבית כנסת והיא צריכה להתפלל, שחרית, מוסף, מגיעים, שולחן לא מסודר, היא צריכה להתפלל. אומרת לה, התורה, את לא צריכה להתפלל, תכיני להם את השולחן. אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, תישאר על סטנד ביי, עד שאני אגמור לטפל באורחים. וכך היה. הקדוש ברוך הוא, אחרי שהאורחים הלכו, הוא אומר לאברהם אבינו, אני הולך להחריב את סדום, ולדבר איתו. הוא היה באמצע לדבר איתו, הוא עצר אותו באמצע. אדם מגיעים אליו קרובי משפחה, עדיין לא הגיעו, אבל הם צריכים להגיע אותו כל רגע. צריכים להגיע האחים שלו, ההורים שלו. והוא אומר, אני אלך להתפלל מנחה בבית כנסת, בינתיים. אל תלך. תפלל בבית מהר. יבואו ההורים שלך, יבואו. יפתחו את הדלת, לא יראו אותך, לא יהיה להם נעים. ינסים, בעל הבית איננו.
גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני השכינה. אנשים, יש אצל האנשים בלבול כזה, שאנשים מחלקים תמיד בין המצוות שבין אדם לחברו למצוות שבין אדם למקום. מדברים לשון הרע, אבל תפילה בכוונה גדולה. חסד לא עושים בדיוק, אבל כשלומד תורה, צריך ללמוד תורה. אין הבדל בין מצווה שבין אדם לחברו לבין מצווה שבין אדם למקום, ויתרה מזאת. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני מוותר על שלי כדי שתכבד את חברך. אם היינו יודעים את זה, וזה היה נר לרגלנו, לא היינו גולים מארצנו באבון שנאת חינם. לא היינו גולים מארצנו בעבור שנאת השונה והזר והאחר. אברהם אבינו פה, את מי הוא הולך להקביל? אברהם אבינו הולך לקבל את פניהם של מי? של שלושה עובדי אלילים בעיניו. מהסוג הגרוע ביותר שמשתחווים לאבק שעל רגליהם. ולכן כתוב, וישא עיניו וירא, וירא פעמיים, אני אומר. בהתחלה הוא ראה שלושה אנשים. כשהתקרבו הוא ראה שזה היה עובדי אלילים. אף על פי כן, וירוץ לקראתם. וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וירוץ לקראתם מפתח האוהל. אברהם אבינו רץ לקבל את פניהם של האורחים, שהקבלת אורח כקבלת פני השכינה. אברהם אבינו הראה לנו שהמצווה, הדבר הגדול ביותר, הדבר הגדול ביותר הוא אהבת האחר, אהבת הזולת. גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה, זה לא לתפארת המליצה. זה צו של אברהם אבינו שציווה אותנו. זה המשימה הראשונה בחיים. משום שכשאתה אוהב את השני, אתה בעצם מקיים את רצון השם. כשהשם ברא את העולם, הדבר היחיד שיכול לשמור על העולם זה אחדות בני אנוש. אם אתה מבטל את האחדות בין בני אדם, לא קיימת את רצונו של האל. כי שנאה של בני אדם היא תביא בהכרח לרוע מאחד על השני, שבסופו של דבר זה יחריב את הבריאה שהשם ברא בעולם. הציווי הראשון הוא לגדל כבוד שמיים. ואיך אני מגדל כבוד שמיים? בזה שאני אוהב את השם. שאני אהוב זה לזה, אוהב זה את זה, מכבד זה את זה. זה נקודה ראשונה של הרעיון. עכשיו, נקודה שנייה, בעבודת השם ובהתגברות נגד היצר הרע. נכון, אברהם אבינו הוא המייסטרו של קבלת אורחים. הוא לימד אותנו מה זה קבלת אורחים, אבל יש תקופה שגם האדם, שעוסק בהכנסת אורחים, גם הוא מתעייף. יש רגעים לכולנו, מה שנקרא דאון, כן, דאון, יורדים. כולנו יש לנו תקופות כאלה בחיים, גם בעבודת השם, תפילה, אמונה, חסד. בן אדם מתעייף באיזשהו שלב. מה עושים בתקופות האלה? מה עושים? אברהם אבינו היה בדאון, בריאותית. עכשיו הוא צריך לשכנע את עצמו, קודם כל לעשות חסד. מה הוא עושה? הוא רואה אותם, אתם חושבים שלאברהם אבינו לא היה יצר הרע? אמר לו, הוא לא אמר לו, אברהם, עזוב אותך, אל תעשה טובות לאנשים, לא. הוא לא בא ככה יצר הרע לאברהם אבינו. הוא בא ואומר לאברהם אבינו, אברהם, אתה עושה עבירה עכשיו, אתה יודע? אתה לא שומר על הבריאות שלך, של הגוף. אלוקים נתן לך גוף, ואתה לא שומר על הבריאות שלך. אתה עושה עבירה. אתה חושב שאתה עושה מצווה, אבל אתה עושה עבירה מעין כמותה. אתה ביום השלישי למילתך,
ואתה הולך לתרוח, אתה תקום, יהיה לך שטף דם, יהיה לך בעיה רפואית, ואתה עושה עבירה. מה עושה עבירה? אמרנו, הוא לא מתווכח עם העצר. הוא שותק, מה הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, לעשות כמו שאני רגיל לעשות, אני לא אעשה. ומה הוא אומר? אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אל תמשיך בדרך בלי להיכנס. והוא אומר ליצר הרע, שככה שמפריע לו, הוא רוצה שהיצר הרע ישמע אותו. הוא אומר, כשהוא אומר לבן אדם, הוא אומר, יוקח נא מעט מים, הוא מדבר עם היצר הרע. יצר הרע, עזוב, אני רק אומר לו, אתה רואה את הקד שיש שם? שאבנו בבוקר מים מהבאר, קחו קצת מים, יוקחת מעט מים, ברחצו רגליכם, תשטפו פנים, תשטפו קצת הרגליים, בן אדם שהולך יחף, במדבר על עץ, מחול, זה התענוג הכי גדול לשים את הרגליים קצת במים, לקרר את הרגליים. כן? וישענו תחת העץ, העץ, יש בו צל, זה בחינם, הצל לא עושה כלום, קצת צל, וישענו תחת העץ. ומה הוא צריך? אשתי עפתה בבוקר לחם לארוחת בוקר, והקחה פת לחם, תקחו, לקחת קצת לחם, ולא יותר מזה, מה אני מבקש מכם? לקחת קצת לחם, תאכלו לחם. והם המלאכים, כשהמלאכים שומעים את זה, המלאכים מקבלים את זה. בסדר, טוב, כן תעשה, כאשר דיברת. הם גם, הם ג'נטלמנים, רואים בן אדם מבוגר, סובל, כואב, בוודאי, לא רוצים להטריח עליו. אז הוא משכנע את עצמו ואת היצר הרע, ואותם שהוא לא עושה משהו גדול. אתם תסכימו שאני אשאר, כי אני לא נותן לכם הרבה. יצר הרע, עזוב אותי בשקט עכשיו, אני לא עושה משהו גדול. הוא גם משכנע את עצמו. טוב, ויאמרו לו, כן תעשה כאשר דיברת. זה היה הרצון הראשון. כשאברהם כבר קם, או, מצווה גוררת מצווה. וימהר אברהם האוהלה אל שרה. הוא קודם כל הולך לשרה. למה הוא הולך לשרה? הוא חולה. מכאן אדם ילמד עוד דבר. אתה עושה הכנסת אורחים על חשבונך, לא על חשבון אשתך. כן? אל תכתיב. מה עשה? יש בן אדם, הוא רוצה להיות סימפטי. מביא לי אשתו את כל הבית כנסת אחרי בשבת בבוקר. אתה לא עושה פה מצווה. אתה נחמד, אתה אדם טוב, אבל אתה בדקת. אולי אשתך רוצה להישאר בחלוק בית, רוצה שקט על הנשמה, ואתה מביא לה, והיא כמה מתפללת, לא רוצה לראות בן אדם, היא עייפה, פתאום אתה מביא לה מסה של אנשים. אתה שאלת? מה עשה אברהם? וימהר אברהם אל האוהלה אל שרה. קודם כל הוא נכנס האוהלה. מה זה האוהלה? רצה לראות האם האוהל נקי, האם שרה נוח לה. אחרי זה אל שרה. כשהוא ראה שהכל בסדר, היום הוא אמר. מערי שלוש שעים כמחסולת, לושי ועשי עוגות. למה סולת? למה סולת דווקא? שלא יתפוח. בדיוק. כמח תופח. לא, כמח לוקח זמן. בדיוק. עכשיו זה אורחים, הם מערים בדרך. אמר, תעשי את הרוג הצולת הזאת שעושים הטריפולטיים, המרוקאים, הטוניסאים. אז הטוניסאים קוראים לזה האריסה. הטריפולטיים קוראים לזה שם אחר, שריף, הפריסה, לא זאת. וכל אחד יש לו את השם, שמים בזה דבש או סוכר, שקדים. עכשיו, מה הוא אומר? שלוש שעים. אתם יודעים מה זה שלוש שעים? שעה, לפי השיעור הכי נמוך, יש מחלוקת כמה זה, זה 8 ליטר שעה. נפח של 24 ליטר עוגת סולת, זה לאחר גדוד. וואו, שעה זה 8 ליטר? שעה זה 8 ליטר, מקווה. זה 40 שעה, זה 400 ליטר לפי השיעור הממעיט. לפי השיעור המחמיר זה 790 ליטר. אז זה כפול. אני מדבר, בואו נלך, בואו נהיה נצמצם. נגיד 24 ליטר. נפח, זה בעצם עוגת סולת שהיא תופסת את כל השולחן. למה עשה את זה אברהם אבינו? כי הוא רצה שהאורח יאכל. הוא אומר, תעשו לי טובה, תעזרו לי להתפטר מזה. למה? נדם, גם לא יודעים עוד הלכה. תמיד שיבוא אליך אורח, כן? הגיע אליך ואוכל אצלך.
כל צלחת שתשים מרכזית בשולחן, הוא לעולם לא יגמור, אורח לא מנומס, אם הוא לוקח את כל הצלחת, מרוקן אותה לצלחת שלו. לכן כתוב בהלכה, שכשבן אדם מזמין אורח הביתה, אז קודם כל לא להיות אירופאי, לקחת את הצלחת של האורח ולשים לו, שיזרוק, תבשל תמיד יותר. יש כאלה שיש להם אורחים, הוא אומר, רגע, כמה בן אדם אוכל? 100 גרם זה? מה אתה? תעשה, תזמין, תזרוק לפח. תלמד מה אברהם אבינו. עבור 3 אנשים, מה הוא עשה? 3 שאים קמח סולת. 24 ליטר עבור 3 אנשים. תגיד שהם היו נראים גדולים, כמה בן אדם יכול לאכול? בוא נעולמים. כדי שגם בעיניים שלהם יראו את השפע. מפה האדם לומד, כשאתה עושה מצווה, אתה עושה את זה הכי טוב. אל תפחד, תזרוק. עדיף שיהיה יותר ותזרוק, מאשר שיהיה פחות ובן אדם לא ירגיש טוב. כתוב בהלכה שאסור לבן אדם כשיש לו אורחים לשים את הלחם במרכז השולחן ובן אדם מתבייש לקחת. למה? הוא חושב, מסתכלים עליי, אם אני אקח קצת, אם אני אקח הרבה, יסתכלו בסוף, הוא לא אוכל כלום. כך תמזוג לו, שיזרוק, שישאר לו בצלחת, רוב הצלחת הוא יזרוק אותו. אתה עשית שיוכל, שבן יוכל, לתת לו הרגשה שהוא חייב, צריך לאכול, ושאתה שמח שהוא אוכל. אחרי זה, ואל הבקר רץ אברהם. ויקח בן בקר רך וטוב. הרי אם אומר, צריך לומר, מה זה בן בקר רך וטוב? אם הוא בן בקר, הוא תמיד רך. עגל זה בן בקר. תמיד רך. למה כתוב רך וטוב? מכאן למדו רבותינו. אברהם אבינו לקח 3 גזים. הוא הכין לכל אחד מהאורחים לשון. אני לא אוהב לשון, אבל הם אהבו לשון. אני קורא ללשון לשון הרע. אבל לשון זה החלק הכי משובח, אומרים, בבהמה. אז הוא הכין להם לשונות, מבושלים. אומר רש"י, הביא להם לשונות בחרדן. כך כתוב בגמרא, מסכת בבא מציעא דף ט"ו. בחרדן? מבושל בחרדן, כן. גם אז היו צרפתים, לא רק היום. כן? בישלו בחרדן. ויקח חמאה וחלב, ובין הבקר. קודם כל חמאה וחלב, ואחרי זה בשרי. כי אם הוא מביא להם את בן הבקר והחלב, הם לא יכולים לאכול חמאה. ואז לא חלו ה... לא, אבל אף על פי כן הוא הקפיד. לכן אומר רש"י, כמה כמה דמאי כפי שבא לידה. הביא להם דבר דבר. זה הצדיקים. אומרים מעט ועושים הרבה. רשעים אומרים הרבה, ואפילו מעט אינם עושים. עפרון אמר לאברהם אבינו, כשנפטרה איש, אמר, איפה שאתה רוצה תקבל כאלה. בסוף מה, זה לקח לנו 400 שקל כסף, אמר לסוחר. לקח, לקח, לקח. אפילו מעט. לא, תזמין את האורחים, מה נתן להם? נתן להם לחם. אברהם אבינו, מה הוא אומר? תיקחו לחם, בסוף מביא בשר. למה? גם לומדים שאדם יבדוק לפי כוחותיו. תעשה מצווה. הרבה פעמים היצר הרע, הוא אומר, תהיה פרפקציוניסט. בא ואומר, בא הבעל אומר לאשתו, אני רוצה להזמין את החברים לארוחת שבת. היא אומרת, מה פתאום? אי אפשר להזמין אותם, אתה יודע, צריך לחנות. אני לא מכניסה אורחים הביתה אם אני לא עושה להם בשר ועוף ודגים וזה. תהיה פשוט, תזמין אותם. תזמין, עדיף להזמין קצת, מאשר לא להזמין. האויב של הטוב הוא הטוב מאוד. בן אדם צריך להיות קליל, להיות קליל. זה מה שאברהם אבינו מלמד אותנו. מה עשה? כדי לא להגיד, הוא יכול להגיד, אם הוא היה אומר לעצמו מההתחלה, אני צריך לשחוט להם בין הבקר, הוא לא היה מכניס אותם בביתה. כי הוא היה אומר, במצב של הכוחות שלו עכשיו, אני לא מסוגל לקום ולחפש בין הבקר, ולהגיד לאשתי שהיא בת 90 להכין להם עוגת סולת. אבל כשהוא כבר קם, אז הוא היה בטירוף של מצווה, בדבקות הזאת, ואז הוא עשה ועשה ועשה. זה הכוח של המצוות. זה הכוח של עבודת השם. להתחיל קצת, קצת, קצת. לא לפחד. מחמש דקות ועוד 5 דקות. גם בתפילה. אדם אין לו כוח להתפלל. כמו יגיד לעצמו, אתה יודע מה? אני אגיד רק ברכות השחר. גם אתה ברכות השחר תגיד, אני זה רק קריאת שמע. תראה אחרי זה, יש לך כוח לעמידה. אבל אל תזניח. גם בן אדם שלומד תורה, הסוד של הדבקות בשם,
זה לעולם לא לעזוב. הרבה פעמים היצר הרע אומר לבן אדם, תתפלל בכוונה. אם אתה לא מתפלל בכוונה, אל תתפלל, עדיף שלא תתפלל. כן? יש כל מיני משפטים, תפילה בלא כוונה כגוף בלי נשמה. זה ככה. המשפטים האלה, הם לא, מצד אחד הם מחזקים, נכון? אבל לא צריך לחזור אותם הרבה פעמים, כי הרבה פעמים בא יצר הרע ואומר לבן אדם, אתה יודע מה? תפילה בלי כוונה כגוף בלי נשמה. אל תתפלל, אתה לא יכול לכוון. זה לא טוב. זה נראה לי לא מתאים לדור שלנו. יפה. תתפלל, גם אם אמרת בלי כוונה, תתפלל, תחטוף עוד משהו, עוד מצווה, עוד משהו, בסדר, אז לא יהיה לך מלאך עם 8 כנפיים, יהיה עם 3, עם 4, גם טוב. לא תקבל מרצדס, תקבל פיאט, כמו שאמר הנשיא של מצרים, כן? הוא אמר ש... כן, לא תקבל את זה, בסדר, אבל לא תשאר במקומך, לפחות ילך מכונית, תיסע. האדם לא צריך לזלזל במצווה. השם שולח לך מצווה, אתה לא יכול לעשות אותה בצורה טובה, תעשה אותה איך שאתה יכול. אתה יכול לעשות יותר, תעשה לאט לאט, מתוך רצון, אבל לא להזניח. מצווה בא לידך אמרו אבותינו, אל תחמיצנה. אל תגרום לבצק להחמיץ. המצות נקראו מצות על שם המצוות, ושמרתם את המצות. אמרו, מה זה ושמרתם? לשמור אותם שלא יחמיצו, נכון? בפסח. אמרו רבותינו, ושמרתם את המצוות, תעשו מהר, אל תיתנו להם להיות חמץ. אין אדם מה אומר, אני אעשה את המצווה מחר. השם יתברך, שולח לך את המצווה שאתה עושה אותה עכשיו. המצוות שהשם שולח לנו, זה נפלא. הייחול הגדול ביותר שיהודי יכול לאחל לחברו, זה לומר לו, תזכה למצוות. יש הרבה אנשים שלא אוהבים את המשפט הזה, תזכה למצוות. אומר לך, מה זה תזכה למצוות? תגיד לי תודה רבה, אתה אחראי על המצוות שלי, אל תגיד לי תזכה למצוות. כן? זה מהסוג של האנשים כשאתה אומר להם שנה טובה בראש שלהם, אומר לך, יום טוב. אתה אומר להם ב-1 בינואר, שנה טובה, שנה טובה, כן, כן, מסכנים. יש אנשים שלא אוהבים, שאתה אומר להם, תזכה למצוות, אני לא רוצה מצוות. אתה יודע מה זה מצוות? מצווה זה אתגר שבורא העולם נתן לך. אני הייתי עובד במשרד ממשלתי כלשהו. שם ראיתי דבר פלא. אתם יודעים, שבמשרדים ממשלתיים, בארץ זה ככה, התפקידים המשמעותיים ביותר, המשרות המשמעותיות, זה משרות אמון, כך קוראים לזה. מה זה משרת אמון? נוחת לך שר במשרד. למה הוא בא? בשביל ג'ובים. הוא יחבס את זה במשפט יותר עדין, באתי לעזור ולשרת, ולרתום את ניסיוני, כן? כשאני רואה את המודעות, עכשיו אנחנו נמצאים בבחירות מוניציפליות, כשאתה רואה את המודעות של כל המועמדים, אתה אומר גן עדן עלי אדמות. כולם רוצים, נופת צופים. כל החיים שלו הוא בא לעזור לאחרים. מעניין שלפני הבחירות הוא מעולם לא עמד, לא הלך להתנדב אפילו להעביר ילדים במעבר חצייה. אבל בבחירות הוא רוצה לעשות רק טוב לכל העולם, לכל האנושות. אם הוא היה יכול, גם לירח הוא היה עולה כדי לעשות טוב לאנושות. אבל טוב. אז מה עושים במשרת אמון? אז יש הרבה משרות אמון. אבל הרבה פעמים, יש במשרת אמון אדם, באותה משרה, יש אדם שנבחר כדת וכדין, על פי מכרז, על פי כישורים, רוצים שהוא יעזוב. מה עושים? תופרים מכרז, ומביאים עוד אדם, כביכול, שיסייע. אומרים, יש עומס, אתה לא משתלט, עושים חדר ממולו, כן, שמים את השני, ומנתבים את כל הדברים לחדר ממולו, ושום דבר לא, והוא מסתכל, ועיניו קלות יום, יומיים, שלוש. אדם צריך להיות עם עצבי ברזל, כדי להישאר במקום, ולא לעשות כלום, ולהיראות נטל, בסופו של דבר אחרי, הוא עוזב, הוא משתגע מזה, פתאום הוא כלום, הוא הפך להיות שקוף.
זאת אומרת, שבעצם מה עושה מהבן אדם אדם בעבודה? האתגר שאתה נותן. גם אם בן אדם לפעמים, הוא לא מקבל משכורת גדולה, אבל מהכבוד, אם נותנים לו אחריות, כן? דוגמה, מה עושה בוס, שהוא לא רוצה, מגיע אליו העובד שלו ואומר, אני רוצה תוספת, ואם לא אני אעזוב. עכשיו, אין לו כסף, שהוא לא רוצה לתת כסף. מה הוא עושה? אתה הכי חשוב, אני תכף תפקיד עם אחריות, בינתיים, ואני אחרי זה אתגמל אותך. הוא מבסוט, נתנו לי להיות אחראי, כבר שוכח, הכבוד ניפח אותו כל כך, שהוא כבר לא, כבר שכח את המטרה, את המטרה של ישמעו בה. כן? וככה הוא דוחק אותו עוד זמן, כן? שהשם נותן לנו מצוות, זה אתגר, זאת אומרת שהשם אוהב אותך. אומר הרמב״ם, מה זה מצווה? מצווה זה הזדמנות לחיות עוד. לפעמים מגיע לך בן אדם, שאני אומר לך תרדן, דפק לך בדלת של הבית ומבקש צדקה. ואתה כולך עצבני, היית באמצע משחק כדורגל לראות, פתאום הוא בא, הפריע לך, לא ראית את הגול, לא ראית, ואתה אומר, מה באת עכשיו? אתה יודע, זה לא מנומס לדפוק אצל אנשים אחרי 8 בערב, וכל מיני דרשות. השם שלח לך אותו, זה כדי שמחר אולי תנצל מאיזה תאונה. רבי עקיבא, אספר לכם סיפור מרבי עקיבא. רבי עקיבא, הייתה לו בת מאשתו רחל. וכשהבת הייתה קטנה, רבי עקיבא מסתובב עם הילדה, לוקח אותה לטייל ברחוב, עושה לה טיול עם אבא. היא הולכת, אז היה מקצועות, כל מיני מקצועות שכבר הם לא קיימים בעולם שלנו, בעולם העתיק. היה מקצוע שנקרא מגידי עתידות. אתה הולך בפינת הרחוב, אתה רואה בן אדם מחלל, היום המגידי העתידות, יש להם משרדים, יש להם, כן, יש להם כבר, יש להם דרגו, אבל אז המגידי העתידות יושבים ברחוב, וזורקים להם מטבע, והוא מסתכל לך ביד או משהו, ואז רבי עקיבא הולך עם הילדה שלו, והיא ילדה, והיא נעצרת, היא מסתכלת על המגיד העתידות, הוא לוקח לה את היד, הוא מסתכל, רבי עקיבא בא למשוך את היד, מה? והוא מתחיל לייבב, לתלוש את השערות. הוא אומר לרבי עקיבא, תדע לך, הילדה הזו, אני רואה אסון. ביום החתונה שלה היא תמות. ככה אומר. עכשיו רבי עקיבא, כאבא הוא שומע את זה, הלב שלו מנטר ממקומו. הוא שואל לאנשים, הוא אומר לו, זה המייסטור של המגידי העתידות. זה כל מה שהוא אומר, דבר אחד לא נופל ארצה. רבי עקיבא חוזר הביתה, מתיישב על הכיסא לבן כמו סיד. אשתו אומרת לו, מה קרה לך? אתה לא מרגיש טוב. והוא מספר לה את הסיפור. היא מתחילה לבכות. הוא אומר, די, תפסיקי, בוא, אנחנו מאמינים בשם. עובר זמן, הילדה גדלה. איזה ילדה מקסימה. מגיע לגיל 17-18, הבת של רבי עקיבא, שדכנים דופקים בדלת. רבנו, יש לנו בחור חמד להציע לביתך. אשתו לא רוצה לשמוע. זאת אומרת, הילדה צעירה. למה היא אומרת את זה? כי היא פוחדת. והיא דוחה, דוחה, דוחה. איזה יום מגיעה הילדה, הבת? אומרת, אבא ואמא. כל החברות שלי בכיתה, כולן התחתנו. נשארתי אחרונה. למה אתם לא רוצים שאני אתחתן? והאמא מתחילה לבכות. ואז היא רצה לאמא שלה, למה את בוכה? האמא, כלום לא, אני אוהבת אותך פשוט, זה טוב. אנחנו נתחיל באמת לחפש לך משהו. טוב, אי אפשר לסרב, הילדה כאובה. ואז מגיע שידוך, מציעים שידוך, ובאמת שידוך, בחור טוב וזה, והילדה מתארסת איתו, וקובעים תאריך לחתונה. אשתו של רבי עקיבא, אמא, הולכת עם הבת, לקנות הנדוניה, סדינים, בגדים, כלי בית, ובכל חנות שהיא הולכת, היא קונה, מביאה את השקיות, אורזת ובוכה, ובוכה, ובוכה. והילדה אומרת לאמא שלה, אמא, למה את בוכה? לא, אני כואב לי, אתה בת היחידה שלי, אתה האחרונה. את החיים שלנו, טוב,
ליל החתונה, ליל החתונה, כולם מגיעים לאחל מזל טוב לרבי עקיבא, רבן של ישראל. רבי עקיבא ליבו בא לאימו. הוא רואה את כולם רוקדים, התלמידים שלו שמחים בשמחה של הרב. היחיד שלו שמח, כאבל בין חתנים, זה רבי עקיבא. אבל הוא לא מראה. ופתאום רבי עקיבא עשה שולחן לעניים, והמלצרים שאומרים מה תרצה לאכול, מכבדים אותם כמו כולם. אחד מהעניים אומר, אני לא רוצה לאכול. אני אדם צורח, החיים לא יראו לי פנים. אני רוצה שתבוא הקלה ותביא לי את הצלחת. אומרים, זה משוגע, זה. הקלה הבת של רבי עקיבא, עם כל אלפי בני אדם שנמצאים פה, היא תבוא אליך, לא מצאת משהו יותר טוב מזה? תלך מכאן, כך אומר לו המלצר. יש התקהלות, רבי עקיבא מתקרב, מה הוא אומר? תראה, הוא רוצה שהקלה. רבי עקיבא מסתורר, הבת שלו רואה תחום, ככה, המולה רצה לאבא, מה קרה? הוא אומר, הוא רוצה שתגישי לו, בשמחה, לא ככה, את המגש, יושבת. יושבת איתו, אומרת לו, תאכל, ומדברת איתו, והוא אוכל. מדברת איתו כאילו זה הבת שלו. הוא שמח, אוכל. גמר לאכול, והחברות שלה מגיעות, רוצה לרקוד איתך, מה עכשיו? זה ליל הכלולות שלך. וזה היא אומרת, לא, אני צריכה שהבן אדם הזה, אני לא רוצה שהוא יצא לא שמח. אכל, אמר תודה רבה, אני מאחל לך מזל טוב מקרב לב. יצא מהאולם, היא ליפתה אותו עד היציאה, חזרה לרקוד עם החברות, אל תוך הלילה. טוב, לכל דבר טוב יש סיום. נגמרה החתונה, רבי עקיבא ואשתו מלווים, את הבת הביתה. כל הדרך, אשתו בוחר ומוצא, דבר על הילדה, זה מהתרגשות, זה מהתרגשות. הגיעה הביתה, והם חוזרים לבית. הם שתיהם, רבי עקיבא, יושב על הארץ ובוכה, ומתפלל השם מקרב לב. ואשתו בוחה, בוחה, בוחה. חמש לפנות בוקר, אומרת לבעלה, אני עומדת למות. אתה תלך עכשיו לראות מה קורה עם הבת. רבי עקיבא אומר, מה, תגיד לחתן שאתה מקים אותו לתפילה בנץ. אז מה אם מתחתן? יקום לנץ. טוב, הולך רבי עקיבא ככה נבוך, אבל הדאגה לא נבוא ראשון. דופק בדלת, הבת שלו קמה. היא קמה לפתוח את הדלת בטבעיות, אבל היא שומעת את הקול של אבא שלה, אבל היא נזכרת, היא אומרת, רגע, אני קלה, זהו, אני כבר נשואה, צריך לחסות את הראש. היא, פעם אנשים, בזמן הרומאים, איך היו קושרות את השערות, כמה יום עושים את זה? עושים קשר גדול, לוקחים כמו עיפרון כזה, כן? ומכניסים, כן? תושרים ומכניסים. היא הייתה לסיכה כזאת, היא מזהב את האור. עכשיו, היו מכניסים את זה, הקירות של פעם היו חריצים בקירות, לא היה להם שידה ליד הביתה. חריצים בקיר, כמו הכותל. יש חריצים בין האבנים, היא הכניסה את הסיכה שלה בחריץ. היא באה, קושרת את השערות, אומרת, רגע, רגע, קושרת, מוציאה את הסיכה כדי לתפוס את השערות, צרחת אימים. רבי עקיבא דופק על הדלת. ודאו, אחרי כך היא פותחת, מה קרה? כשהיא הוציאה את הסיכה, היא בעצם יצא נחש צפה, שהיא הכניסה לו את הסיכה, היא הרגה אותו. הנחש היה על הראש של המיטה, הוא היה אמור להקיש אותה. בליל כלולותיה, כפי שאמר, אותו מגיד עתידות. רבי עקיבא לוקח את הנחש, שם אותו בבית המדרש, וכותב לידו, וצדקה תציל ממוות. אם הבת של רבי עקיבא לא הייתה מכבדת את אותו עני מוזר שבא בלילה. היא לא הייתה ניצלה. היא עשתה צדקה. אברהם אבינו, אם הוא היה עושה הנחות לעצמו, היה אומר, אני עייף, אני זקן, ואני חולה, ואני אחרי ניתוח. וזה היום השלישי. היה מותר לו. זה היה לגיטימי. אף אחד לא היה אומר לאברהם אבינו, למה היום לא עשית הכנסת אורחים? אבל גם לא היה זוכה לבן. הקדוש ברוך הוא זימן את יצחק, את המתנה של יצחק, בסיפור הזה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, ירבה להם תורה ומצוות.
השם לא נותן לנו מצוות כדי לשגע אותנו. השם נותן לנו מצוות כי הוא אוהב אותנו. כי הוא רוצה לתת לנו אתגרים ומתנות ושכר. לכן, האיחול היפה ביותר שאפשר לאחל, זה תזכה או תזכי למצוות. אין איחול יותר יפה מזה. זה מה שאנחנו רואים בסיפור של אברהם אבינו. הוא מחפש עוד מצווה. מקור האושר שלו, של אברהם אבינו, זה התענוג של המצווה. עכשיו עוד דבר. אברהם אבינו הגיע לדרגה שאת המצווה הוא לא עושה בשביל בני אדם. הוא עושה לעצמו. כשקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך. לך לך, הלך לך הזה, תלך לתוך עצמך. אם בן אדם רואה שלושה ערבים, עובדי אלילים, מהסוג הפרימיטיבי ביותר, שמשתחווים לאבק שעל רגליהם, זה לא נותן לך שום חשק לעשות. אבל אברהם אבינו לא הבין שהוא עושה את זה רק, הוא לא תלה את האושר שלו ואת המצוות שלו באנשים. הוא תלה את זה בפנימיות שלו. זה מה שהשם אומר, זה מה שאני צריך לעשות. לא להסתכל. ולכן, את הצדקה תיתן 100 פעמים לאותו אדם, באותו מאור פנים, כי אתה לא עושה את זה בשביל האדם. זה לא רק עניין רגשי בינך לבינו. זה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אתה עושה את המצווה בשביל השם גם כשלא נוח לך. גם כשלא טוב לך. גם כשנמאס לך מאותו אדם. אתה תתמוך, אתה תעזור, אתה תשמע אותו, אתה תדבר על ליבו. כי זה לא בשבילך, זה לא משנה איפה אתה נמצא. אל תסתכל במצווה עצמה אם היא קטנה או גדולה. תסתכל במי שציווה עליה. אומר רבנו יונה, מלך שיבקש מהאדם לבנות לו בית, או יבקש כוס קפה. האם אני אבוא ואני אגיד, כוס קפה אני לא אעשה לך, זה משהו קטן, בית אני אבנה לך. קפה לא. קפה מה זה קפה? אתה מסתכל על הבית או קפה, או שאתה מסתכל על האדם שציווה? על המלך שציווה. אם אנחנו מסתכלים על זה, אז הכל הרבה יותר טוב. יותר קל לעשות מצווה. כשאתה מסתכל על מי שציווה. אל תסתכל, אומר החפץ חיים, המפתח, האלף בית, בכל מצווה ומצווה, זה שתגיד לעצמך, זה המצווה היחידה שאלוקים ציווה אותי, כמו האדם הראשון. כשהשם ברא אותו, נתן לו רק מצווה אחת, אל תאכל מעץ הדעת. ויש לי רק יום אחד בחיים, לחיות. וזה המצווה היחידה שתביא לי גן עדן. איך אתה תעשת המצווה, ואיזה תחילו וחימו, ואיזו אהבה, ואיזו כנות, ואיזו כוונה, כך אדם צריך לעשות מצוות. זה מה שנתן לאברהם אבינו כוח. אצל אברהם אבינו לא היה הבדל בין עובד אלילים למצווה הכי גדולה שהוא עושה ביום כיפור. זה מצווה, זה לא משנה. כל מצווה היא מצווה. כל מצווה היא פנינה. אברהם אבינו המצוות שלו היו זכות. אומר המדרש, בשכר שאמר אברהם אבינו, יוקחנה מעט מים, זכו בניו במדבר 40 שנה לבערה של מרים, למים שמלווים אותם בכל מקום במדבר. הרי אברהם אבינו היה שוכן מדברות, היה במדבר בחום היום. בשכר שאמר ויקחה פת לחם, זכו בניו למן 40 שנה. ובשכר שאמר, שבו תחת העץ, צל, זכו לענני כבוד 40 שנה במדבר. מצווה מושלמת, השכר שלה הוא אינסופי. אנחנו במצוות, אומר הרמב״ם, רגילים לחשוב במושגים של בני אדם. אדם שיש לו כסף בבנק, לכסף יש גבול. כשמשתמשים בו הוא נגמר, מה לעשות? נגמר. עושר, כשאדם יוצא לחופשה, כשאדם הולך למסעדה והוא מאושר, העושר הזה נגמר. כשאדם מתחתן ויש לו עושר בחתונה, העושר הזה נגמר אחרי כמה שעות. כמובן שהוא יכול להחליט לרצות להיות עוד מאושר, כן? וזה היכול של מחלים, אבל כל עושר יש לו. אומר הרמב״ם, בעולם הבא, העושר הוא אינסופי. הדבר היחיד שמשחק, זו רמת העושר. עולם הבא הוא אינסופי, הוא לא נגמר. הרמה של העושר. ולכן, בשכר כל מצווה ומצווה, אתה בא ואומר, רגע, מה?
על פק לחם שהוא נתן לשלושה אנשים, אברהם אבינו, בשביל זה תאכיל 600 אלף גברים ועד גיל 20 ונשותיהם ובניהם 40 שנה במדבר? כן, כי השכר הזה הוא עוד לא נגמר, גם היום הוא לא נגמר. גם היום אתה יכול לאכול בזכות המצווה של אברהם אבינו. כי המצווה הזו של בן אדם שחולה, שביום השלישי למילתו, בן 99 שנים, כחום היום, והוא קם ממקומו, והוא הלך והאכיל שלושה אנשים עם סירות נפש, המעשה הזה קיים לנצח. הוא רץ, נכון. המים, העץ, שהעץ היה קיים, אבל הוא אמר, שבו תחת העץ. בן אדם שהוא חולה, והוא כואב, והוא במצב לא טוב, לא נעים לו שאנשים יראו אותו בפיג'מה. שבו, שבו תחת העץ. אל תלכו, תנוחו. אי אפשר לאדם לשער כל מצווה ומצווה. אשתו של הגאון בווילנה הייתה גבאית צדקה בווילנה. מה היה התפקיד שלה? התפקיד שלה, היא רוצה לשמוע את הסיפור, רק את הסיפור הזה. היא הייתה גבאית צדקה, והיא הייתה דואגת לקלות העניות ויתומות להכניס אותם לחופה. כל קלה שאין לה מה להתחתן, הולכת אליה בעדינות, בצניעות, היא לא אומרת את השם שלה, והיא הולכת, אוספת לה, תופרת לה, שים לה את קלה, קונה לה את הכלי בית, את הנדוניה שתבוא עם סדינים, זה שלא תבוא כאחת שלא הכניסה כלום לחופה. דואגת לה בצניעות ובענבה. והייתה לה חברה, שתיהן היו גבאיות צדקה. הן הפכו להיות במשך השנים כל כך חברות טובות, יותר מהחיות. איזה יום אשתו של הגאון וילנה אמרה לחברה, שמי, בואי נעשה הסכם, גבאיות מבוגרות, שמי שעוזבת ראשונה את העולם, מגיעה בחלום ומספרת לשנייה מה קורה למעלה, והאם המצוות שלנו זה בסדר. טוב, עברו כמה שנים מאז תקעו כף אחת לשנייה, והחברה נפטרה. למחרת הלוויה, היא באה לאשתו של הגאון מווילנה בחלום. אומרת לה, אחותי היקרה, אני נשבעתי לך שאבוא, לפני שאני נכנסת לגן עדן, כבר שמעתי את פסק דיני, אמר, אני לא יכולה להיכנס כי יש לי שבועה חמורה, אני צריכה לבוא לספר לך. את תהיי מאושרת. את לא מתארת לעצמך איזה יופי נתנו לי, איזה דברים. אבל אני רק רוצה לסבר לך את האוזן, כשאת שואלת על שכר העולם הבא, אני לא יכולה להסביר לך. כי בן אדם וגוף של חומר, כל מה שהוא מנסה לדמות דברים, זה לדברים שהוא מכיר. אני רק אגיד לך, פעם הלכנו ביום השוק בווילנה, וראינו בן אדם שהיה רגיל לתרום לנו, אבל הוא היה רחוק, ואת הרמת הידיים וצעקת כדי שישים לב אלינו, ואז עברנו, חצינו את הכביש והלכנו אליו. ההבדל ביני לבינך, השכר שלך הוא הרבה יותר גדול משלי, כי רחוק מזרח ממערב, רק על התנועת יד שאת עשית. כל תנועה שאדם עושה במצווה, הוא מזוז עולמות שתמים. על אחת כמה וכמה, אם אדם עושה את המצווה מכל הלב, בכוונה, במסירות, כל עגלי זהה שאדם מזיע במצווה, כל מאמץ, ולו הקטן ביותר, הוא מזכך את היעלום הזה של המצווה, והוא יעלום שמאיר באור נצחי עד סוף כל הדורות, שנזכה ללכת בעקבותיו של אברהם אבינו, לעשות מצוות, מעשים טובים, אמן ואמן. שנזכה ותזכו כולכם, לכולנו, לעשות מצוות. אמן.